בוקר טוב, תודה רבה. אני הייתי שמח אם השופטת רות רונן הייתה מתחילה לפני כן, אבל גם ראיתי כמה מהקטעי עיתונות, בין השאר חוות הדעת הסודית שנתבקשה לגבי הבורסה, לגבי הבעלות בבורסה, שגם אז התברר מה מקומה. בוקר טוב לכולם, uh, אני uh, uh, מודה לכם שהזמנתם אותי, אני רוצה רק כמה דקות, אני לא אאריך בדבריי, uh, לומר. Uh, אני לא יודע כמה מכם uh, מכירים את תופעת האספרגר בספקטרום האוטיסטי. יש לי בבית ילד כזה, הוא מרגש אותי הילד הזה, כי אין אצלו חצי אמת. מה שהוא מספר זו אמת מדויקת. כשהוא מספר מה הוא מרגיש זה מדויק להפליא ואם לעומת זאת מספרים לו חצי, חצי אמת הוא מתבלבל. אני אוהב את התכונה הזאת התכונה הזאת של יכולת לתאר במדויק עובדות מבלי להתחשבן אם זה נשמע טוב או לא נשמע טוב. אני בעד שקיפות מהסוג של הספקטרום האוטיסטי ונגד אוטיזם שיש במסירת מידע שנשמע מעניין אבל הוא לא מדויק, הוא אולי אפילו מבלבל. למה אני מתכוון? ומדובר בכלל, אני מספר לכם היום, בכנס של רגולציה ואכיפה, ככל שזה נוגע לרגולציה, במקום שיש כשלי שוק, רגולציה מיועדת להגן על הציבור באמצעות חקיקה, פיקוח ואכיפה. במסגרת הזו, המחוקק לא אמר לרגולטור, לרשות ניירות ערך, לדוגמה, שאני מכיר מקרוב, לנסות להביא לכך שתהיינה יותר חברות ציבוריות, או לעודד פעילות עסקית בבורסה. הוא גם לא הטיל עליו את המשימה לשכלל את השוק או לגוון את סל המוצרים ולפעול למען רווחתו של הציבור. הוא פשוט אמר לרגולטור שעליו לשמור על עניינם של הציבור. במובן הצר של המילה, של הגדרת התפקיד הזאת, לפחות לכאורה היו שיטענו שהמשמעות של שמירת עניינם של הציבור הוא פשוט להיות שוטר. לזהות את ההפרות ולטפל בהן, ואני אכן מאמין באכיפה חסרת פשרות כלפי עבריינים. אבל אני חושב שזה לא מספיק. אני סבור שהמשמעות של שמירת ענייניו של הציבור איננה רק לתפוס את הרעים, אלא בקונטקסט רחב יותר. באמצעות חקיקה, פיקוח ואכיפה שמאפשרים לציבור... לציבור כר נרחב של פעילות הוגנת, פעילות בסביבה כלכלית שיש בה תחרות ופעילות כלכלית בתנאים הוגנים לטובת הציבור, למען הציבור. ובקונטקסט הזה אני חסיד, תמיד הייתי, של הגישה צדיק וטוב לו, רשע ורע לו. מי שישמור על החוק צריך להניח לו ואף להקל עליו, ומי שעובר על החוק צריך למצת את הדין עמו ללא הנחות סלב. אבל היום, נוכח האירועים האחרונים, למרות שהכנס אמור לעסוק באספקטים שונים של רגולציה ואכיפה, אני רוצה לנסות, אני רוצה לנצל את ההזדמנות להעלות שתי סוגיות לגבי אכיפה. אני רוצה להעלות את שתי הסוגיות מניסיוני כרגולטור שהיה גם שוטר, שאני מכיר מקרוב, הרגולטור שהוא רשות ניירות ערך. הסוגיה הראשונה, כרגולטור שוטר, וכמי שהיה אחראי על פתיחת חקירות רבות ומשמעותיות, לרבות החקירה בתיק פנדורה/תיק בזק, מניסיוני למדתי להעריך ולהאמין במערכת הצדק הישראלי. חצי הכוס המלאה היא שאף אדם לא חסין, לא טייקון, לא פוליטיקאי, לא פרקליט, לא רואה חשבון, לא חוקר ואפילו לא שופט, ואסור לנו להמעיט בצורך המתמיד לשמור על אמון הציבור במערכות האכיפה. הסוגיה השנייה שאני רוצה להעלות היא נוגעת לשקיפות. אני בעד שקיפות בחקירות, כפי שבא לידי ביטוי בדיונים בבית משפט. אני בעד שקיפות כאשר הדברים בשלים ומגיעים לבית משפט. שקיפות לא כוללת לדעתי הדלפות מחקירות. אני נגד הדלפות מחקירות. איסוף החומר ועצם קיומן של חקירות סמויות וגלויות לא צריך להיות מלווה בהתערטלות בציבור כשרק מידע חלקי מגיע לציבור מצד בעלי עניין שונים עם אינטרסים שונים. במצב כזה אין מקום לפטפט לדעת את החקירות, ברור לגמרי שגם אין מקום לקשר לא ראוי בין פרקליט לבין שופט. התנהלות מהסוג הזה מסיטה את הטיפול בחשדות של עבירות מרמה והפרת אמונים, שוחד ואחרות לדיונים משניים ולא חשובים. אולי חשובים אבל לא רלוונטיים לעניין. בין השאר אני סבור שאין מקום להדליף מהחקירות כדי למנוע את האפשרות לשיבוש החקירה ואת התחושה של רדיפה במיוחד במקום שאין רדיפה משום שמידע חלקי שמגיע לציבור לגבי חקירה שמתנהלת הוא סוג של דיסאינפורמציה הוא גם לא מועיל בהכרח לחקירה עצמה הניסיון שלי הוא שחקירות שמתנהלות בשקט הן חקירות יעילות יותר שמאפשרות להימנע מהטענה והתחושה של רדיפה, במסגרת הזו, גם כשיש סמכות לעצור נחקרים, אין הכרח לעשות שיימינג. וזה לא חדש. לקראת הכנס הזה, הלעלתי בכמה מאמרים שנכתבו בשנים האחרונות, ומצאתי שכבר לפני יותר מ-40 שנה, נכתבו מאמרים בכתבי עת משפטיים בארצות הברית, על ההשפעה של מתן פרסום במעלה, בתהליכי אכיפה של רשות ניירות ערך האמריקאית בנושא שנקרא Adverse Publicity and S.E.C. Enforcement procedure. כל התהליכים לפני שניתן את ההחלטה, ההחלטה הסופית של גורמי האכיפה בשלבים השונים במאמרים יש תמיכה לטענה לפי הפרסום מתמשך. בשלבים האלה יכול להיות מאוד לא הוגן ופוגעני לא רק כלפי החשודים הנחקרים אלא גם כלפי כל אלה שסובבים את סביבתם הכלכלית והאחרת. מאז התפתחו בארצות הברית נורמות ברורות בקשר, לפרס... בקשר לפרסומים בתהליך האכיפה. אני חושב שהגיע הזמן שגם אנחנו נעשה את זה. זה חשוב. מדוע זה חשוב? משום שאמון הציבור הוא נשמת אפה של מערכת הצדק. ולכל גורמי האכיפה יש תפקיד חשוב לשמר ולטפח את אמון הציבור. שקיפות יכולה לתרום לאמון הציבור. התערטלות של, של החקירות באמצעות הדלפות לא תורמת לאמון הציבור. לדעתי לא רק שזה לא תורם לזכות הציפור, הציבור לדעת, זה גם עלול אפילו לפגוע באמון הציבור. ואני מניח שכולכם שומעים כמוני את כל הדיבורים. לכך התכוונתי כשאמרתי שאני בעד שקיפות מהסוג של הספקטרום האוטיסטי ונגד אוטיזם שיש במסירת מידע שנשמע מעניין, אבל הוא לא בהכרח מדויק והוא יכול לבלבל גם אם הוא שובה אוזן ומלווה כהפקה של סדרת מתח. לכן לדעתי חייבים לא רק לאסור אלא גם לאכוף את האיסור להדליף על הנחקרים על הסנגורים שלהם וכמובן גם על החוקרים. תודה רבה ושיהיה כנס מוצלח.